החל מיום רביעי, זה מגיע, הפסח הכי גדול בטלוויזיה. סדרות חדשות, סרטים ופרקים חדשים עם הכוכבים הכי גדולים. מוכנים? קבלו! הסדרה הקסם של הורים מגיעה לערוץ דיסני בפרקים בלעדיים בעברית. אני שוב קטנטן! המגניבים עושים בלגן בפרקים חדשים. אדיר, הלאה? וגם הסדרה שכולכם אוהבים, פיניאס ופרב עם פרקים חדשים. וגם שייק, השקת העונה השנייה של סדרת הריקודים הכי שווה. There is no way that CC is going to miss this dance. קוקו, time's up. ופרקים חדשים של המכשפים מווברלי פלייס. Say goodbye to your life. לגמרי במקרה. ואחר שני. Everyone has a special talent. And we're gonna find yours by going through this list alphabetically. זה הולך להיות הפסח הכי גדול בטלוויזיה, החל מיום רביעי.